הכל התחיל לפני 4.6 מיליארד שנים. היה מפץ גדול, כך אומרים, והארץ החלה להתהוות. לפני כ-600 מיליון שנה החלו להגיע החיות הפרימיטיביות, כמו מדוזות, אחריהן הגיעו חסרות החוליות, ואז הדגים. בהמשך התהליך, כשצמחים החלו לצמוח על האדמה, החיות עלו מן המים, הן התפתחו לזוחלים, שהחלו ללכת על רגליהן האחוריות, וכך הגיע האדם. נראה לי שהלכתי רחוק מדי. בוא נתקדם קצת. בשנת 2000 התחתנו ההורים שלי, וכעבור פחות משנתיים התגלו סימני חיים חדשים. מהרגע שנולדתי, הרגשתי שאני בידיים טובות. ניקיתי לך. אני יודע שזה קצת עם הזה של הספונג'ה, אבל אני מצטער. סליחה, יש לזה טעם, כן, זה רעל של נגד נמלים, כן. די מהר התחלתי לעמוד. בהתחלה נהניתי מאוד לשחק, להתבונן ולחייך. עם הזמן התחלתי גם ללכת, מה שגרם להורים שלי להבין שאני יכול כבר ללכת לגן. כשהגעתי לגן, דבר ראשון למדתי לחפור. ואחר כך גם לדבר. חג השבוע? כשהייתי בן 2.5, המשפחה עברה ללונדון. נכון. ביי. כן. שם למדתי לדבר בעוד שפה. The inch spider went up the water spout. וגם למדתי לספור. וכן, שם נולדה לי אחות, ניקה שמה. וממש לפני שחזרנו, נולד יואב הקטן. ומאז גדלנו למשפחה אחת גדולה ומאושרת בדרך כלל. בואו אספר לכם קצת עלינו. ואתחיל בהורים שלי. אבא שלי רונן. לפעמים הוא מתנהג קצת כמו ליצן. לימדתי אותו להתאגרף. דאגתי להאכיל אותו שלא יישאר רעב. עוד כשהייתי קטן הייתי מסביר לו איך משחקים במכוניות. כשגדלתי לקחתי אותו למרוצים ותמיד חיכיתי לו בקו הסיום לראות שהוא בסדר. לימדתי אותו לשחק סנוקר, לגלוש ולרכב על אופניים. בטיסות כשהוא פוחד אני מרגיע אותו. אני איש הסוד שלו, המשענת שלו כשהוא מתעייף, החבר הכי טוב שלו. אמא שלי, שירה, אוהבת אותי מאוד. אל תיתנו למראה להטות אתכם. היא מצחיקה, היא אוהבת להצטלם איתי סלפי. אני מאוד אוהב אותה, למרות שהיא היחידה שמצליחה להביא לי את הקריזה. אבל בסוף אנחנו תמיד משלימים. יש לי המון תחביבים. תמיד אהבתי ימי הולדת. למרות שיש לי הרגשה שעם השנים ההתלהבות יורדת. אני אוהב לשיר. אני אוהב לנגן. אתם מתופפים? אתם קבוצת המתופפים?
ובעיקר אני אוהב לרקוד. עם מיקה, עם השמיכה, לקפוץ, להתנדנד, בגן, במעגל, עם אמא ועם אבא. וכשאין לי פרטנר, אז גם עם עצמי. התחביב הבא נקרא כלי רכב. הכל התחיל כשקיבלתי בהפתעה אופניים. ברקס, ברקס, ברקס. חזק. אפשר להגיד שמאותו הרגע לא עצרתי. רכבתי על תלת אופן, על קורקינט, טרקטרונים, מבחלות, אופנועים ואפילו סוסים. רכבות צעצוע, רכבות אמיתיות וגם סירות. מילת המפתח של התחביב הבא היא מים. מגיל קטן לא ויתרתי על אמבטיה. שכשוך הרגליים נהפך לשחייה. חוץ מלשחות, אני אוהב להשפריץ מים, להיזרק למים וגם לצלול. כמובן שאי אפשר היה לוותר על הקטע של הגלישה, ולגרום גאווה לאמא. את הניסיונות שלי על המין הנשי בדקתי על אחותי מיקה. גיליתי שלהשתולל זה ממש מצחיק אותן. אפשר לסובב אותן, לגרור, ואם היא לא באה, מביאים אותה בכוח. אם זה לא מתאים, פשוט בועטים אותה משם, או זורקים אותה. אפשר גם פשוט להעלים אותה, וזה עבד. בחורות לא עוזבות אותי מאז. משהו בגישה שלי, בקסם האישי. הבנתי שאם תאכיל אותן, תפנה להן תשומת לב, תשחק איתן, צא איתן לבלות, ותראה להם שאתה בטוח בעצמך. ולא תאמין איזה השפעה יש למסטיק אורבית ענבים. ואם זה לא יצליח, תמיד יש לך את עצמך. ללימודי הקפוארה הצטרפתי כדי להגן על המין האנושי, ומהר מאוד למדתי מספר כללים חשובים. החזק תמיד מנצח, לכן כדאי להתמודד עם קטנים ממך, או בנות, או פשוט להיות לבד בזירה. מעבר לכמה אלמנטים שהבאתי לענף, למדתי שאף פעם אסור לשתות אלכוהול לפני עלייה למזרן. ושאם תנסה ללכת בעקבות המורה שלך, זה לא תמיד מצליח. כשעזבתי את הקפוארה, בדקתי גם קיקבוקס, פיינטבול וגיבורי על. תחביבים נוספים שלי הם להירדם במקומות לא שגרתיים, טניס, זריקת דברים למעלה מבלי להצליח לתפוס, בעלי חיים, וגם סנוקר, קלפים, שחמט, ששבש, הפרחת בלוני אש סינים, צופים, טיולים וקריאת שירה. בגיל צעיר חקרתי תעלומות ולא ויתרתי עד שמצאתי את הבעיה. כבלש חובב אני יכול לייעץ לכם מספר דברים. שמור על הזהות שלך. מצא תמיד מקומות מסתור טובים.
בדוק תמיד שאף אחד לא נמצא מאחוריך. תהיה חשדן וערני. חפש דווקא במקומות הלא צפויים. שמור על סודותיך, ודע, כשאתה משחק בשפתיים זה סימן שאתה משקר. בצע מעקב סמוי בצורה יעילה, ובדוק שאף פעם לא עוקבים אחריך. דבר ראשון, תדע שהחיים זה לא קרקס. יש עליות ויש ירידות. פעם אתה תהיה למעלה ופעם בדרך למטה. יש מכשולים רבים בדרך, ואם תיפול, תקום מיד ותמשיך מבלי להרים ידיים. גם אם תקבל מכה, עדיף להחזיר בליטוף. עזור לאנשים בדרכם. תתנדב, וכך ייפתחו דלתות גם בשבילך. דע לתת לאחרים ביד רחבה, והם ידעו להחזיר לך כשאתה תזדקק לעזרתם. תחקור דברים בתיאוריה, תבחן מהצד, כדי שתוכל לבדוק אותם בשטח בעצמך. תשאף תמיד לנצח ולהוביל, אבל אל תשכח להישאר צנוע, גם כשאנשים רוצים להצטלם איתך ברחוב. כבד את הדת והמסורת, בחגים יש סוכריות ובשבת עוגה ויין. תהיה נחמד גם לאנשים עם שיער אדום. יום אחד זה אולי יקרה גם לך. תצטלם כשאתה בועט בכדור ענק וכאילו שאתה ענק בעצמך. כאילו כל העולם בכף ידך. אבל אף פעם אל תצטלם עם אוכל בפה. תחשוב על תחפושת מקורית ואל תתבאס שאתה לא היחידי שחשב עליה. נסה להעביר נושא כששואלים אותך שאלה שאתה לא אוהב. אתה עוד מעט בן 13, מתי תפסיק עם הבקבוק הזה? כולם עושים מפיג'מה. כשאין לך מה לומר, פשוט תשתוק. הקשב להוריך, יש להם שיקול דעת, גם אם לא תמיד נכון. תהיה חבר טוב. חברים זה לנצח. הם יהיו שם בשבילך גם ברגעים קשים. תהיה אח טוב. תזכור שהמשפחה שלך תמיד לצדך, ושמשפחה לא מחליפים. תהיה נכד טוב. תביא להם נחת. תנוח טוב. אין כמו לשכב על הגב. תירגע. תעצור לפעמים לערער. מצא את השלווה הפנימית שבך. פנק את עצמך במסאז' טוב, בג'קוזי ובפילינג כפות רגליים. פנק את עצמך בארוחה טובה, שתייה וקינוח. תחייך כמה שיותר. תצחק. אומרים שצחוק מוסיף לך בריאות. תהיה אל הטבע. טוס לך למקומות קרים וגם למקומות חמים. גלה מקומות ותרבויות חדשים. תחווה ריגושים, תתרגש ותרגש. תהיה רומנטי לפעמים. אל תפחד ללכת נגד הזרם. תהיה אתה, הטרנד החדש באופנה, מבלי לחשוש. אל תחכה לשינוי. תהיה אתה השינוי. תהיה אתה.